אני מדבר, את שומעים אותי ככה? אני לא רוצה לעשות יותר מדי רעש בין הבתים, בסדר? וכולם הציצו וראו, אז... בוא. בעל הבית, המערך שלנו. שלום, תודה רבה. ברוכים הבאים. אתה רוצה להגיד, אני אדבר על הכנסייה, בסדר? אבל אתה רק תגיד מי חפר, למה חפר ואיך חפר. רגע, בוא נשים לך זה. בואו נצא. כן. אז... שנייה, אני אחזיק, אני אחזיק. למען אמת, כן, למען אמת, זה הבית העתיק של סבא שלי. רק שנייה, רק שנייה, אני אחזיק, אני אשים לך לדבר. אבא סבא בנה את הבית העתיק ב-1875. איך קוראים לך השם במשפחה? הרב איליה, פרטי איליה. וסבא שלי נולד בבית הזה, ואבא שלי בן יחיד לאביו, כלומר להורים שלו, שהתחתן ב-1937, בנו לו עוד שלושה חדרים. אחד החדרים, כאילו, הדלת הירוקה שם. זה כלומר הולך שלושה חדרים מערבה. ב-1953, כשגדלה משפחה, הייתי הבן שישי, הייתי אז בן שנה. המשפחה שלי מונה שמונה אנשים חוץ מאבא ואמא. כלומר, שתי אחיות אחר כך באו. ואז רצה להגדיל את הבית, עשה תוספת מכאן, מהפינה הזאת, לפינה הזאת, כלומר לחבר בין שלושת החדרים והבית העתיק. ואז חשף פסיפס, הוא טמן את זה והמשיך הלאה, זה 1953. רק ידענו על זה מסיפורים, כלומר אחותי הגדולה הייתה בת 10 אז, עכשיו בת 78, ספרה לי על הפסיפס, משום שרציתי לשפץ את הבית למגורים של בן שלי, שהוא עובד בפוריה, רופא. הוא התחתן לפני 3 שנים, גר בשכירות. בשנה שעברה שיפצתי לו את הבית שגרה בו אז, לפני כן, אחותי שהיא פסיכיאטרית, שעברה לגור במעלות, קנתה דירה. שיפצתי את הבית, ובו זמנית רציתי לנצל חלק מהבית, שני חדרים אלה, איפה שמצאתי פסיפס, לצרף אותם לבית העתיק, כדי לגור אני ואשתי, ממש כמו שגרו פעם, משום שבבית העתיק אין שירותים ומטבח. רציתי להציל אותם כמטבח ושירותים. בו זמני גם כן, ניסיתי לעשות פתח להגיע אליהם, כלומר שני החדרים, לחבר אותם לבית העתיק. בו זמני התחפרתי, שמצאתי את הפסיפס, כל התוכנית נשתרצה. זה הסיפור. רגע, שנייה, שאלות. מי חפר? לא, רשות העתיקות חפרה, אני הזמנתי אותם, זה דרך רשות העתיקות, הכל. ביקשתי עם רשות העתיקות. מי הפועלים? מי בתכלס חפר? מה? מי הפועלים? מי עבד? אני עבדתי עם ארכיאולוג שהוא בן הכפר. וגם כן בחור, גם כן בשם יריב נובך, שהוא סטודנט שלמד באוניברסיטת חיפה, הוא גר במצפה הילה, הוא ממש בן אדם נשמה. שור, מי? שכן של מי? שכן. כן, מפתיע, כן, שכן. אבל הוא בן אדם ממש משכמו ומעלה. שהוא חפר כאן בפנים, אבל אחראי על החפירות היה דוקטור רבי חמיסי, שהוא גר ממש ממול, ליד. והוא חפר, אבל כל זה נעשה בדרך רשות העתיקות, אבל מי שאחראי על החפירה הייתה אוניברסיטת חיפה. מי שם את הכסף? אני שילמתי מכיסי הכל. אוקיי, אז... זה החוק, דרך אגב. לא. אז מה אם זה החוק? אז זה לא החוק. זה לא שייך פה החוק. רגע, אנשים מתקשרים אליי, כנראה עוד אנשים לא הגיעו וזה. כן. נעים גרזוז, אבא של רודי גרזוז. רודי, כן. כן, רודי, איך אומרים? הבן של הבן, מה קוראים לזה? נכד. הוא הנכד של הנכד של אברהים גנזוזי, שבנה את הבית הזה. שנייה, אז בוא תחזיק. רק שם. סליחה. כן, סליחה. תשמעו, זה מורכב, אבל אני חושב שלפגוש את האיש הזה, שווה את המאמץ של להגיע למקום שלא מופיע בווייז. ומה שאני רוצה להעריך פה, ומה שאני מרשים אותי, וזה, הוא צנוע, ראיתם. הבן אדם לקח חדרים מהבית שלו, וחפר על חשבונו, עם הילדים והנכדים שלו, והזמין ארכיאולוג
זה לא היה, זה לא שהעתיקות היו נפגעות תוך כדי הבנייה. הוא אמר, שמעתי שיש פסיפס, אני בונה, בוא נראה אם אפשר לראות גם את הפסיפס. וחפרו, ואמרו, מצאו את הפסיפס, ואמרו, אוקיי, אנחנו מוותרים על החדרים האלה, מהבית שלנו, ופותחים אתכם, פותחים את החדרים האלה, לכם. לא חפירת הצלה. היה? ואני לא מכיר דבר כזה בארץ, שמישהו יוותר על הבית שלו, חלק מהבית, חלק מהבית. אבל העיקר, למען אמת, הקומה התחתונה כאן, בית העתיק, עם הבית שלושה חדרים, עם התוספת, אולי יחידת 300 מטר ריבוע. חלק מהם עכשיו, חלק מהם זה מגרום של בן שלי שפצתי, שני החדרים בבית העתיק, רציתי אני ואשתי לגור כאן, הכל השתבש, כל התוכנית השתבשה. כן, זה מה, על זה ויתרתי. אז איפה אתה גר עכשיו? אנחנו גרים למעלה, יש לנו איפה לגור. אה, זה לא שבא אצלנו. הרי למען אמת, יש לי שלושה בנים, אחד שגר למטה זה רופאי, עוד אחד שהתחתן לפני חודש ימים. מברוק. תודה, הוא יגור, גם כאן הוא רופא שעובד ברמב״ם. סיים את ה... לפני, כן, את ה... הוא עכשיו רופא בכיר, והתחתן לפני חודש ימים, והוא יגור בחיפה. נשארנו, אני ואשתי ועוד בן אחד, הצעיר שעובד מחשבים והגל איתנו. יש מקום. אפשר גם? אז מה אתם עושים עם הבית? זהו. שום דבר, כלומר, לאירועים כאלה, אירועים, למשל, אשתי אחות עובדת בית חולים. אחת האחיות, כלומר, סיימה את העבודה שלה, יצאה לפנסיה, את החפלה עשו את זה כאן בבית העתיק. אז בואו ניתן לזה כותרת. הבן אדם לוקח מהנדלן שלו, חופר בכוחות עצמו, זה באישור של רשות העתיקות, לא על ידי רשות העתיקות. קיבלנו רישיון. יש היתר, היתר חפירה יש. כי החפירה נוהלה ותפורסם על ידי, כמו שאמר, דוקטור רביה מאוניברסיטת חיפה, שהוא שכן, הוא גם נוצרי, ועוד מספר לי דוקטור רביה שאולי יספיק להגיע אלינו, הוא אמר, שאנשים פונים אליו בכפר, בוא תחפור אצלי בחצר, בוא תחפור אצלי בחצר, כי אני רוצה, לא בגלל שמצאו דברים כל כך יפים אצלו, כי הם חשוב להם, המורשת נוצרית של הכפר. והכפר הזה, יש פה כנסייה בת 1500 שנה, אנחנו עומדים בתוך הכנסייה בת 1500 שנה, ובן אדם גם. למען אמת, רוב הכנסייה לא נמצאת כאן בפנים, זה סתרה אחד מהכנסייה, רוב הכנסייה נמצאת חבל מתחת לבית העתיק. אז מה שאתם ראיתם, אני אסביר מה שאתם ראיתם, את הפסיפס הזה זה הסתרה הדרומית. אוקיי, כמו שהוא אמר, הצד הדרומי, ועם מי שראה חדי עין ראו שיש גם את העמודים, את הבסיסים של העמודים, שבין הסתרה הדרומית לבין האולם התווך, האולם המרכזי, נכון? כלומר, עכשיו איפה מזרח? שמה. כלומר, הכיוון של הכנסייה הוא כזה, כלומר, איפה נמצאת הבמה והכתובות וזה וזה וזה? בחצר. פה. אז מבחינתי מה שמיוחד, יש כנסיות שרואים בהם יותר, שהייתי יכול לקחת אתכם גם לכנסיות אחרות שרואים בהם יותר, אבל אם תסתכלו שם, גם מי שעומד שם או בדרך שתצאו, אתם תראו שם בצד אבן כזאת עם שני צלבים עליה, במקור היו שלושה כי צריך סימטריה, שזה משקוף של בית מהתקופה הביזנטית, שהיה מקובל לשים, או משקוף של כנסייה, או משקוף של בית, לשים צלב. עכשיו תסתכלו במשקוף פה, בית נבנה ב-1830, זה 1937. זו התוספת. זו התוספת ב-1957, מה יש מעל המשקוף? צלב. אז, עוד פעם, בעניין של הקדושה, עכשיו בן אדם גר על הכנסייה. נותן לה את המקום שלה, נותן לה את הקדושה שלה?
צלבים, שלושה צלבים. נכון, כי זה הצלב, איזה צלב זה? הצלב האורתודוקסי. אורתודוקסי, כן, נכון. אנחנו יוונים קתולים למען המדע. אתם היוונים... במקור יוונים. במקור... אבל הייתה התפצלות בכנסייה האורתודוקסית ב-1720, כמעט 20. התפצלות, ואז, כלומר, אנחנו עכשיו שייכים לכנסייה הקתולית. אבל לפי ה... מלכיתים. מלכיתים, כן. ואת עשה את הצלב כדי לסמן את הבית שלך, שידעו שפה גר נוצרי קתולי. לא, כולם למען הם נוצרים, כולם עשו את זה, אותו סימן. אתה תמצא הצלב בכל מקום. איפה שיש בית... זאת אומרת, צלב יהודי, יש שם את המזוזה. בכל מקום תמצא. אין מישהו בנה את הבית ולא שם את הצלב. אין כזה דבר. כדי שכולם ידעו שפה גר נוצרי. כן, בוודאי, בוודאי. הרי כל הכפר נוצרי כאן, כולם. אין פה מוסלמים בכפר? בכלל. רק נוצרי. אז, מבחינתי, כאילו, זה, אני הרשמתי עצמי מאוד, כי בדיוק הטלפון שלי צלצל 12. אז, מבחינת הכנסייה עצמה, אתם ראינו? איך נראית כנסייה, ראינו איך נראה כפר עתיק היום, איך נראה כפר נוצרי היום עם כנסיות עתיקות, ומה עושים הנוצרים היום לעומת, כאילו בשביל, נקרא לזה, הנוצרים של פעם. ודיברנו על זה שזה נצרות אזורית, כלומר אם היום אתם מסונפים לכנסייה מסוימת, בסדר, ויש... כנסייה כזאת וכנסייה אחרת. בעבר גם כן היו כנסיות שונות. כנסייה יש לה מובן כפול, ולא בכדי. כי בניגוד ליהדות שהיא יחסית דת לא היררכית, תשימו בצד את מדינת ישראל, נצרות היא מאוד היררכית מההתחלה. ואתה משתייך לכנסייה, כלומר במובן של איזה בניין אתה מתפלל בו, אבל גם הכנסייה משמעה, גם ההיררכיה ודחת ארכיבישוף ותחת איזה אזור אתה נמצא. ויש חלוקה אזורית. וזה נכון גם אז לכנסיות הפניקיות כמו שראינו אז, ונכון גם לגבי אליה פה, היום. אז אני מניח שאנשים עכשיו יתנפלו עליך בשאלות ולבקש את הטלפון וזה. אם אתה מעוניין, אני פשוט יכול לשלוח... אין שום בעיה. אני אשלח ברשימת תפוצה לכולם את הפרטים של איליה. בסדר? ואני אחסוך ממנו את קטע... את